שלום ילדים! מה שלומכם? זוכרים אותי? אני איזי, המורה הווירטואלי של איזי טודלר. ממש התגעגעתי אליכם. בסרטונים האחרונים התחלנו להכיר את אותיות האלף-בית בשפה העברית. למדנו איך האותיות נשמעות, מה התנועות שלהן ואיך נשמעים היצורים. היום אנחנו מכירים אות לגמרי חדשה. רוצים לנחש מהי? נכון! האות עין! היום נכיר את האות עין ואת כל התנועות שלה. אילו מילים אתם מכירים שמתחילות באות עין? ענן! ענן, נפלא! אז! נכון, גם אז מתחיל באות עין. איזה עוד? עיתון! עיתון, כן, אני הכי אוהב את החלק של התשבצים בסוף. עולם! איזו מילה גדולה, עולם! חשבתם פעם מה יש בחלל? עוגה! איך אני אוהב עוגות! ובמיוחד עוגות קצפת, איזה טעים! כל אלו מילים שמתחילות באות עין. ענן, אז, עיתון, עולם, עוגה. שמתם לב שהצליל הראשון בכל המילים האלה לא נשמע אותו הדבר? בואו נקשיב שוב. ענן, אז, עיתון, עולם, עוגה. שמעתם את ההבדלים? המילה ענן מתחילה ב-א, המילה אז מתחילה ב-א, המילה עיתון מתחילה ב-אי, המילה עולם מתחילה ב-או, והמילה עוגה מתחילה ב-או. הצלילים האלה, א, א, אי, או ואו, הם צלילי התנועות שמתווספות לאותיות, ואז הם יוצרים ביחד עברות. א היא עברה המשלבת את הייצור של האות עין יחד עם תנועת הפתח או הקמץ, והיא הצליל הפותח של המילה ענן. א, נן, ענן! א היא עברה המשלבת את הייצור של האות עין יחד עם תנועת הצרה או הסגול, והיא הצליל הפותח של המילה אז. אז, אז. אי היא עברה המשלבת את הייצור של האות עין יחד עם תנועת החיריק, והיא הצליל הפותח של המילה עיתון. אי, טון, עיתון. או היא עברה המשלבת את הייצור של האות עין יחד עם תנועת החולם, והיא הצליל הפותח של המילה עולם. או, לם, עולם. ואו היא עברה המשלבת את הייצור של האות עין יחד עם תנועת השורוק או הקובוץ, והיא הצליל הפותח של המילה עוגה. עוגה, עוגה. ועכשיו נשיר ביחד עם המנגינה. עין יפתח או קמץ. עין יפתח או קמץ. עין עם צרה או סגול. עין עם חיריק. אי. עין עם חיריק. אי. עין עם חולם. או. עין עם חולם. או. עין עם שורוק או קובוץ. או. עין עם שורוק או קובוץ. או. ילדים, אתם חושבים שאתם כבר יודעים איך מבטאים את האות עין בכל התנועות שלה? אז קדימה! עכשיו אתם לבד! עין עם פתח או קמץ! עין עם צרה סגול! עין עם חולם! עין עם שורוק בקובוץ! מעולה! שרתם את זה פשוט נפלא! עכשיו בואו נתרגל את מה שלמדנו! באחת מהמילים הבאות, הצליל הפותח של המילה הוא או. אתם יודעים של איזו מילה? ענבים, עת, עיגול, עוגן. הצלחתם? או הוא הצליל הפותח של המילה עוגן. בואו ננסה עוד פעם. הצליל הפותח של אחת המילים הבאות הוא גם או. התנחשו איזו? עטלף, עגל, עורב, עכבר. המילה שהצליל הפותח שלה הוא או, היא עורב. הצלחתם? אני משוכנע שכן.
ואם לא, בקשו מאבא ואמא לתת לכם עוד מילים שהצליל הפותח שלנו עם האות עין ונסו עוד פעם. איזה כיף! עכשיו אנחנו מכירים גם את האות עין בכל הצנועות שלה. ובסרטונים הבאים נמשיך ללמוד על שאר אותיות א' ב'. אז כדי שלא תפספסו שום דבר, לחצו על הכפתור האדום מתחת לסרטון שכתוב עליו הרשמה כמנוי או סאבסקרייב באנגלית, ולאחר מכן לחצו על הפעמון שלידו, ובכל פעם שיעלה סרטון חדש, אתם תדעו ראשונים. אז עד הפעם הבאה שנתראה, נסו לחשוב על עוד מילים שמתחילות באות עין כדי שלא תשכחו אותה. עכשיו, אני ממש צריך ללכת. האותיות האחרות כבר מחכות שאגיע להכיר גם אותן. אז הצטרפו אליי בסרטונים הבאים. להתראות ילדים!